אדם יכול לזכות בכל רגע ורגע ורגע ורגע. ברגע שעבר בלי מעש, הרגע הזה מת לנצח. זה התאבדות. ראיתם פעם בן אדם זורק חיים לפח? תלכו לבתי חולים, אנשים משוועים, שיבטיחו להם שבועות לחיות. ואדם יש לו שנים לחיות, הוא מבזבז, מבזבז וזורק וזורק ומבזבז ומבזבז וזורק וזורק. איפה השכל? הרי ברגעים האחרונים של חיים הוא מוכן לתת כל הון שבעולם בשביל לקנות חיים. וכל מה שהוא חסך כל ימי חייו, הוא מוכן לקנות. אבל כשהוא היה חי, הוא היה מוכן להשקיע שעה של חיים בשביל שכר מינימום. או 25 שקל, או 30 שקלים לשעה. אדם מוכן לתת שעה של חיים בשביל 30 שקל. החיים כל כך זולים, 30 שקל לשעה. אז אנשים קונים נכסים, אוספים להם, קונסים להם הכל, וברגע אחד הם מסתלקים מכאן ואין להם כלום. מה זה בעיה כל כך להסתכל על הסיטואציה הזאת ולצייר אותה מול העיניים, שבן אדם יום אחד יזכור לו יום המיטה? החכמים אומרים, אין שום עצה בסוף. אתה לא מצליח לגבר על יצרך, אז יזכור לו יום המיטה. מה זה יזכור לו? לא יזכיר לו, יזכור, יזכור את יום המיטה. מה הפירוש? יצייר איך הוא מת, מרגע שהוא מת, איך כולם צועקים מסביבו, איך לוקחים אותו, איך מטפלים בו, איך שוטפים אותו, מה עושים לו, קורחים אותו, מכניסים אותו, מכסים אותו, והם הולכים לשמחות מול ההנחות. Capuna.